עד מתי נפגע באבא שלנו? עד מתי רשעים יעלוזו, ידברו, יתאמרו כפה עולי אבן? מי שלא יודע מה זה יתאמרו, יתאמרו זה מלשון חשיבות, יהפכו את האנשים עצמם לאנשים חשובים. עד מתי? רבותיי, אנשים מנצלים את זה שהקדוש ברוך הוא שודק, שהוא מעביר. רבותיי, אני אומר לכם, האנשים הם לא רעים, הם נסחפים אחרי הזרם. עצרו, עצרו, שמעו בקולי, עצרו. תעצרו לפני שיהיה מאוחר. רבותיי, הנה בא יום בוער כתנור, אומר הנביא. ידעו לכם, רבותיי, אנחנו נמצאים בימים של הבירורים האחרונים ורואים את זה. עכשיו כבר כל עושה רשעה, כבר ברש גלם, כבר לא מסתירים כלום. פעם זה עוד היה עם עטפות ועם עטיפות. היום זה כבר הזה חופשי, מדברים על הבורא, אנחנו... רבותיי, אני לא יכול לחזור על המילים שלהם. הם צועקים שאנחנו נלחם בך, אתם שומעים? מה יודע, מה הולך כאן כאילו? מה הולך כאן? בהפגנות מפוצצים חרדים וזה לא נגמר. כאילו, תגיד, היה רעש, נגמר, זה לא נגמר. אני מאמין בוודאות שכנראה יש כאן איזו הוראה מלמעלה. פוצצו אותה. אתם זוכרים אז בהתנתקות ששמעו במקרה את ההקלטה של מי שהיה שם אז משהו, ראש המשטרה, שהוא אמר תשברו להם ידיים ורגליים. הוא לא רצה שזה יצא, אבל זה יצא. אז גילנו את הסוד, אבל היום כנראה שלא הצליחו להקליט, נזהרים יותר. רבותיי, מרסקים חרדים. יש דבר שנקרא מכתזית. שמעתם על זה? זה כמו נגמש. זה מתיז מים בלחץ אימים של כמה אטמוספרות, זה יכול לפרק לבן אדם את העין, לשפוך לו אותה. הם בהפגנות של שמאלנים בקושי משתמשים בזה, ואצל החרדים הם שמו בפנים מים סרוכים, מים של ביוב. אתם מבינים מה הולך כאן? מה הולך כאן? רבותיי, היום זה כבר מלחמה כאילו ברורה, הגאון מווילנה כותב, בזמן המשיח. יש טועים לחשוב שמלחמת מגוג גוג מגוג מגוג תהיה מלחמה רגילה. אומר וזה יהיה מלחמה לאמונה. ינסו להחתיא את כל עם ישראל היושב בציון ולעקור מהם אמונה ולעקור מהם תורה ולעקור מהם אלוקות ולעקור הכל. ביקש לבן לעקור את הכל. רבותיי, זה לא הולך להיגמר, זה רק הולך להתעצם. בואו נראה מי הגיבור שיחזיק מעמד. אומר האדמו"ר רבי מנחם מנדל מרים ינוב עליו השלום זכותו יגן עליו על כל ישראל, שבזמן המשיח יהיה קשה, האמונה תהיה קשה כמו לטפס על קיר שיש חלק ללא מדרגות. הבנתם? יהיה קשיים באמונה, ירו לך הכל, ישתוללו,